ועכשיו בואו נדבר על יוקר המחיה. אתמול הבאנו כאן נתונים שמראים שהרפורמה ביבוא עדיין לא עושה את העבודה. דנה הרקצי שלנו הראתה איך למרות שעברו 3 חודשים מאז שהרפורמה נכנסה לתוקף, המחירים של מוצרים לתינוקות רק ממשיכים לעלות. הנה נתונים שמראים אולי מה יהיה כאן בעוד 0.5 שנה. שימו לב. מאז יוני, כשהרפורמה נכנסה לתוקף, יש ירידה חדה במספר המשלוחים של סחורה מיובאת שבודקים במכון התקנים. אם בינואר למשל בדקו במכון בערך 7,800 משלוחים, ביוני, החודש הראשון שבו הרפורמה נכנסה לתוקף, נבדקו בערך 4,200. אפשר לראות את הגרף, הבדיקות שעושים במכון התקנים הולכות ויורדות, וזה קורה למרות שהיבוא לישראל גדל בהתמדה. הלאה, מהצד השני, היבואנים הישראלים מגלים לאט לאט את האפשרויות החדשות שעומדות בפניהם. הם כבר לא צריכים לעמוד בהרבה מאוד תקנים שהיו ייחודיים לישראל והקשו על היבוא של סחורה לכאן, ומספיק שהם יראו שהמוצרים שהם רוצים להביא עומדים בתקנים של מדינות אחרות שמקובלות אלינו, מדינות האיחוד האירופי וארצות הברית. לאט לאט, בחודשיים שלושה האחרונים, מוגשות בקשות להביא לכאן מוצרים בשיטה הזאת. זו עדיין לגמרי טיפה בים, אבל ביוני היו 350 בקשות כאלה, ביולי 317, ועד אמצע אוגוסט 127. ונגיד, שני הדברים האלה יחד אמורים להקל על היבוא לישראל. לאפשר ליותר אנשים להביא לכאן סחורה, לייצר כאן תחרות, ובסוף בסוף גם להוזיל את המוצרים שאנחנו קונים. לא סתם הגענו למצב שבו יש לנו כאן כמה ענקיות, כמו דיפלומט ושסטוביץ' וקימברלי קלארק שמוכרות לנו ביוקר ומעלות מחירים כמה ואיך שבא להן. אחת הסיבות לזה היא העובדה שמי שרוצה לייבא לכאן סחורה ולהתחרות בהן, צריך לעבור מסלול איסורים בירוקרטי שלוקח הרבה מאוד זמן, עולה הרבה מאוד כסף, מוציא את החשק לייבא לכאן, ואם בכל זאת החלטת לדפוק את הראש בקיר ולהביא לכאן סחורה, זה עולה כל כך ביוקר שבסוף זה מתגלגל לכיס של הלקוחות שלך, כולנו. אז הניסוי שאמור להקל על כל זה נכנס לתוקף, והמספרים בחנויות מראים שהוא עדיין לא עושה את העבודה. אני אומרת עדיין, כי אם הירידה בבדיקת סחורות תימשך, והעלייה ביבוא במסלול הפשוט יותר גם היא תימשך, הסיכוי שתהיה כאן תחרות יגדל. ובסוף בסוף צריך להגיד, תחרות היא אמצעי ולא מטרה. אם יהיה יותר קל וזול לייבא לכאן, ויהיו כאן יותר שחקנים שמוכרים למשל עגלות לתינוקות, אבל ההוזלות האלה לא יתגלגלו אלינו הצרכנים והמחירים לא ירדו, אז הרפורמה הזאת באמת לא שווה כלום, אז מה אני אגיד?